קרניבורים יקרים, מעניינים, היום אנחנו עם השף יוסי שטרית, השף האהוב, המוכר, הכישרוני בטירוף, ועכשיו גם קרניבור. בשר, חביבי. היום נכין, ויש לנו אחלה ספיישל. בואו נתחיל עם איזה נשנוש קטן. אמרת נשנוש, נראה לי בשונה ממה שבדרך כלל אנחנו עושים, שזה יהיה איזה בטטה או תפוח אדמה, או כל מיני אנטיפסטים כאלה ואחרים. הפעם אנחנו הולכים על חסה, מברישים אותה בשמן זית, שונה והכי טעים בעולם. אתם הולכים להיות מאוד מאוד מופתעים מזה. בוא נתחיל. יאללה, קדימה. מה השלבים? אז החסה, שמן זית, מברישים, הכי פשוט שבעולם. לא צריך יותר מדי. זה עוד יצא ויקבל ויניגרט. ומכאן קצת המלחה ולגריל. מעט מלח גס. יוסי, מה אתה שם לנו עכשיו על החסות הצלויות שלנו? אוקיי, אז יש כאן שמן סומסום, ג'ינג'ר כבוש, הכל קצוץ כמובן, פלפל חריף קצוץ, שום קצוץ, מעט מאוד סויה, אבל סויה, הסויה חייבת להיות הסויה הכי איכותית, זאת אומרת, לא איזה חברות פשוטות כאלה שהסויה בדרך כלל מלוכה, כאן השתמשתי בסויה ביחד עם קוג'י, זה בעצם החומר שאיתו מכינים את הסויה, הטעמים כאן הם מיסטריים. למי שיש מיסו בבית, יכול לשים כאן גם כפית של מיסו, וזה עובד, זה ממש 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 טעים. אוקיי, מורידים את זה מהאש. המגש בצורה כזו. וואו, איזה ריח. קטע, חסה לא רק בתוך סלט, חסה גם ככה היסטרית. דימה, יקירי, בוא ניתן לנו כמה ביסים כאלה. ברמת העיקרון, זה כביכול, כל אחד לוקח אליו לצלחת שלו, אבל אנחנו ככה, נראה לי, ניתן את זה בנשנוש. זה לא סלט? לא סלט. ממש לא. כל הבוס של הטעמים. וואו. עושה חשק. עכשיו למנות העיקריות. וואו, זה טעים. זה חריף, זה חמוז, זה השמן סומסום כאן, זה מעיף את זה. חריף, חמוז, מתוק גם, כל השילובים. מהמם. היסטרי. אבל עזוב אותנו, יהיה טוב. יאללה, בוא נעבור לבשר. יאללה, לבשר. עם מה אנחנו מתחילים? בוא נתחיל עם הטום האוק, כי הוא לוקח לו הכי הרבה זמן.